המקהלה לפני כ8 שנים. מ13 חברים בהתחלה גדלנו והיום מספרנו כפול. זכינו בכנסי מקהלות ובהופעות השונות בגביעים ובמקומות ראשונים. כמו כן, אנו חברים במילה שהיא מרכז ישראלי למקהלות. כמקהלה אנו שרים בעיבודים שונים, מופיעים בהתנדבות ומאחדים בתוכנו חברים יוצאי כל העמים וכן ילידי הארץ, בגילאים שונים, וכמובן השירים גם הם תערובת של עברית, רוסית, אנגלית, ספרדית, יידיש, צרפתית ואיטלקית, קיבוץ גלויות נרחב ואמיתי. בזכות ילנה, המנצחת והמנהלת המקצועית של המקהלה, בעלה אלכס, המלווה אותנו ומפליא באצבעותיו על הפסנתר, הפכנו ממספר אנשים שאוהבים לשיר ובאו לשירה בציבור למקהלה מקצועית, מדויקת, המבינה את המהות של להיות מקהלה. בחרנו להשמיע לכם מספר שירים בסגנונות שונים, נקווה שנעים לכם הערב. תהנו. השיר הראשון, שיר ושמו שלום עירי נוחמה, שיר המשלב עברית ורוסית והמספר על הצד האופטימי שביציאה לקרב. Первая песня, которую начинаем петь, это песня «Прощай, любимый город». На иврите наша звучит так: «Шалом Ири Нухама». Песня, она как бы соединяет иврит и русский язык и рассказывает об оптимизме, с которым бойцы идут в бой. Я прошу тех, кто говорит по-русски, обратить внимание на то, что израильтяне будут петь по-русски. אני אמרתי ששימו לב, רוב במקהלה הם דוברי עברית, אבל ננסה לשיר גם ברוסית, לכבוד 70 שנה של ניצחון במלחמת השנייה. Своем веселей, пусть нам
השיר הבא הוא שיר אקורדיון ישן, שיר על השמחה שנותנת לנו המנגינה שיוצאת מהאקורדיון אפילו אם הוא ישן. Вторая песня «Аккордеон Яшан». Так звучит на иврите. Старый аккордеон. И несмотря, что он старый, он играет прекрасные мелодии. Так что подпевайте с нами. אדאג'יו, שיר אהבה איטלקי של המלחין האיטלקי אלבינוני, שחיבר מנגינה שבמקור חוברה לתזמורת, וילנה שלנו איבדה אותה בשירת מקהלה. Песня следующая «Адажио Альбинони». Альбинони создал эту песню, он создал музыку для оркестра, собственно говоря, но Елена Клински, она ее аранжировала для нашего хора. Послушайте, пожалуйста. Shema Shamayim, Lecha Etzah.
השיר האחרון שנשיר מספר לנו על הסודות של הקנון. Последняя песня – это канон. А секрет этого канона находится в самом исполнении. Так что послушайте и подхватывайте. ואני מזמינה מקהילה מירושלים, נחמה מנצחת ז'אנה פריצקר.